קדוש מנתניה שואל, פעם הייתי במחסיי ואכלתי מאכל נפלא שנקרא בויאבז. זה הטריף אותי ומאז אני מנסה למצוא דרך להכין את זה. מה זה בעצם? קדוש, נגעת באחד המאכלים האהובים עליי. בויאבז הוא בעצם המרק של הדייגים. לצערי, הרבה מסעדות היום קוראים לכל מרק דגים מרק בויאבז. במקור הדייגים ממחסיי בסוף כל יום עבודה, כשחזו מהדיג, היו מוכרים את כל מה שתפסו. ואת כל מה שנשאר להם, הם היו מבשלים לעצמם ביחד עם עגבניות טריות, גזר, קרישה, שומר, תפוחי אדמה, עזבי טיבול ועוד מכל טוף. ליד זה לוקחים לחם וממרח בשם רוי. רוי, המילה חלודה, ממרח שעשוי מלחם, קצת מרק, הרבה שום, פלפל חריף, חלמונים. ושמן זית. בעצם בויבז זו ארוחה מלאה, לכן זו תעוד לקלול למרק דגים בויבז. אותו תבשיל דייגים עבר מאז גלגולים רבים. מאוחר יותר העשירים גירו את המאכל, והוא כל כך נפלא, עד שעשו בו שינויים. הם הוסיפו זפרן, תבלינים יקרים מכל מיני קצוות העולם, והחליפו את הדגים הפשוטים בדגים כמו דניס ולוקוס. וגם כן שמו דגי חרף, ושמו עוד כמה דגים, ברבוניות, באנטיב שבריביירה הצרפתית יש מסעדה שנקראת לבקון, בקפדון טיב, במפרץ. ושם נמצאת הבויאבז, אני קורא לזה בויאבז למה זה מקיבה בצרפתית, הכי הכי אמיתית שאפשר למצוא. בבית הייתי ממליץ לך לעשות ציר מכמה דגים, ירקות שורש, פלחי תפוז זה עוזר המון, עזבי טיבול כמו טימין, רוסמלים, עלי דפנה, כוכב אניס או קצת פסטיס, עגבניות טריות. ואחרי שהכנו את הציר העשיר הזה, אנחנו נבשל בתוכו תפוחי אדמה, עם פילטים של דגים, יכול להיות דניס, לברק, לוקוס, ונגיש את זה עם טוסטים, עם שמן זית ורוי נהדר. ואם אין לך כוח לעשות רוי, קח מיונז, פפריקה מתוקה או מאושנת, שום קטוש, כף או שתיים מהציר מרק, ולמרוח הכל על טוסטים. ליד כל זה מומלץ לשתות יין, לבן, צונן, ערק או פסטיס עם מים מאוד מאוד קרים. רוצים פרטים נוספים? היכנסו לפייסבוק שלנו או בקלו באתר הגודיס.tv.